רגע, שנייה. אתם מוכנים? יפה מאוד, רעיון יפה, יצירתי, לא ראיתי כמוהו אף פעם, כל הכבוד לך. ראיתי המון המון דברים. טוב, אז זה ממש... רגע, קוסם, עשית את האחרון, שיוכל לעבור. קוסם, להיכנס. אחד, מוכנים? כולם מוכנים? אחד, שתיים, שלוש. יפה מאוד, תשמע רעיון שלא ראיתי כמוהו בכל... עצוב! וואו, זה ארבע וחצי שניות, כל הכבוד, חיות כפיים. וואו, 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 אני לא ראיתי דבר כזה אף פעם, כל הכבוד. באמת, יפה מאוד, אני מאוד מתרגש.